יואו, איזה השקעה. כן, ממש. אבל זה אריאל, הוא מצפה לו אותו דבר לגיל 40. בסדר, אני לא כותבת ומלחינה כמוהו, אני משקיעה בדרכים אחרות. אז את יכולה להתחיל כבר מעכשיו. כן, כן, אני רציני. תתחילי מעכשיו. בן, היום הולדת 40 שלו בעוד 3.5 שנים. אוקיי, אז יש לך 3.5 שנים לעבוד על זה. איזה שטויות. לא ממש יכולתי לחגוג בגלל הקורונה, אז עשיתי בקפסולות. מה הם אמרו על הוידאו? מאוד אהבו, מאוד. הראיתי את זה לכמה חברים שלי בקורס מחשבים. מה זה התעלפו? אמרו שהראו לי, מה זה מוכשר? מאוד מוכשר. מה את מתכננת בשבילו? אבא, איזה הגזמה, זה עוד ממש רחוק. דושקי, את השיר שלך הוא כתב ממש ברבע שעה. את לא תכתבי דבר כזה אפילו בחודש. טוב, תעשי מה שאת רוצה. למה אני בווידאו הזה בעצם? מה זאת אומרת? אתה היית בווידאו שהוא עשה לי, אתה לא יכול להיות בווידאו שאני עושה לו? כאילו קוזו הקטן חמוד והכל, כן? אבל עשינו הצגה אחת יחד לפני 8 שנים, את לא רוצה לפנות לחברים שלו אולי? אני לא יודעת מי החברים שלו. חנויות אמסטרדם עם שוקולד בפנים, כן, שוקוצ'יפס. איזה יופי. אבל מה עם אני רוצה השקדים? חברים, תקשיבו, אלוהים. בואו נעשה את זה, אני ממש, זמני קצר, אני צריכה עוד להגיע לבדיקות של תל השומר, בבקשה, בואו נעשה את זה? רגע, מה אמירה כזאת? אבל שם איזה סוכר. שלום, 15 minutes later. יואו, עדי, איזה כיף שאת בארץ. איזה התרגשות שבחרת אותי לפרויקט שלך. זה קריינות? זה דיבובים? כי ממש אהבתי את השיר שעשי ביידיש. קנטו, איזה דירה יפה. טוב, תקשיבו, כולנו פה לרגל היום הולדת של אחי, אוקיי? עדי בן כמה הוא? 38? התחלת ממש מוקדם, לא? זה רק בפברואר. יואו, איזה נוף. כן, זה עוד חצי שנה, איזה הגזמה. לא, חברים, מדובר ביום הולדת 40. לא הבנתי. יואו, איך בא לי ניו יורק. ניו יורק. אני פשוט הבנתי שכדי שזה ייראה נורמלי, אני צריכה להתחיל מעכשיו. עדי, נו, זה עוד 3 שנים. נו רגע, למה אתם שליליים? על מה חשבת? אז אני חשבתי שאתם תעזרו לי עם רעיון, מכיוון שאני לא טובה בדברים האלה, אני לא כותבת, אני לא זה, אני טובה בדברים אחרים. אור, קנטו, אור מרי. נו, אז מי עוד תשתתף? עדי, מה עם שאר חברים שלו מהילדות, מהצפון? מה, זה שאנחנו עכשיו בוגרי בית צבי, בית הספר הגבוה לאומנויות הבמה, זה לא אומר שאנחנו צריכים עכשיו לשחק בכל הקליפ שלו. אנחנו יכולים לככב בו. אבל אתה יודע, צריך להביא עוד תפקידים לחברים שלו מהעבר, אתה יודעת? היי, היי מאוד, אביטל. תודה. תודה. ביי מומי, ביי. ביי. יאללה, אני אספור, כל היום הולכת לכל זה. ממש עדיין חצי חודש, כאילו, לא בעצמו לכם. יכול להכין לי קפה? נו, אבל אני לא מבינה, את יודעת ללכת על קביים או לא יודעת ללכת על קביים? יואו, קוזו? איזה אירוע מושלם, אה? מאלף, נכון? יאללה, עכשיו קוזו, עכשיו את צריכה לדאוג לאירוע של 40 שלו. 40? די ברצינות, הרגע הקלטנו שיר, מה זה הפעם? נו בחייאת זה כבר לא סביר. Open your eyes, כי גם לנו יש חיים. אתה כבר לא ילד, פתאום בן 40. וזה כבר קצת מלחיץ, קצת מפחיד, קצת כואב, קצת מחליד. Anyway, החלטנו להכין לך את השיר הזה. קוזי, אתה זקן, 40
40 זה לא משחק, לא הכל עובר חלק. קוזי, הימים חולפים, אל תשכח גם ליהנות מהחיים. קוזי, אולי תיקח חופשה, עשור חדש מתחיל היום, ומחר כבר יהיה מאוחר, אז תשים לב לפוסטטה. רגע, נתפס לי שריר, כל הגוף בבלגן, כבר החלפתי את האגן. איפה הרופא? יש לי כאבים באוזניים השכמות המרפקים. קוזי, לא סקנדל, לא פסטיבל, אז ברכות. מזל טוב רולי. מזל טוב אריאל. מזל טוב. אוהבת אותך. מזל טוב אריאל. מזל טוב, אריאל. מזל טוב רולי, עד 120 יא מבוגר. מזל טוב אריאל. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב אבא. מה הוא עושה היום, ממה הוא מתפרנס? שניצל דק, הוא אוכל רק בטומי, מסתובב בארץ עם רייבוי ונחש. על היוסטור, על היוסטור, על היוסטור זה נחש. הוא חמד של בחור מקריית חיים, הוא חמד של בחור ועכשיו בן 40, תנו לו עופר, הוא כבר בא בימים. לא רוצה, לא יכול, כואב לי כבר הטחול. אוי סמלה, כואב לי הגרון. אוי סמלה, אני לא יכול לישון. אוי סמלה, נסתם לי האישון, שורף לי בלשון, איזו עייפות. הוא מת לישון. לא, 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 לא. ממא מיה, ממא מיה. ממא מיה מת לישון, גיל 50 כבר עורב מעבר לפינה. לינה, שינה. מה נראה לך אופנוע בגיל 40? להמשיך עם הדיאטות והמטוגנים. איך בא לי, אלוהים כמה בא לי, עוד הצגה בתוך בובת מועדוף. זו סגירה של פרק, שליש מהחיים. נו, יהיה בסדר. מזל טוב לגיל 40. המספר של שחר. טוב, אז איך אומרים? היה באמת ברמה. תודה. ריגשת. לילה של זהב.